איזה עדה אתה? מרוקאי. ברור. ברור. אוקיי. מורב הישראלי. ברור, כאילו, כן. האם אתה מאמין, כאילו, כבוד זה עניין חשוב אצלכם? מאוד. מאוד. למה אתם לא מבינים שאצל הפלסטינים הם גם בתרבות כזו, שזה חשוב, ולתת להם יותר כבוד? הפלסטינאים? האמת שאני אוהב את כולם. כאילו, אין לי... לא, אבל בצבא. כאילו, בצבא. בצבא? כן. תשמע, מה שמראים באינטרנט, כל הסרטונים, זה לאו דווקא נכון. כל אחד מראה את הצד שהוא רוצה להראות. בסופו של דבר יש פה רעים ופה רעים. אז לא כולם טובים, כולם צריכים לקבל כבוד. מי שלא נותן כבוד, אז מן הסתם. וגם הוא לא יקבל בחזרה. שרת בתוך השטחים? אני לא הייתי לוחם. הייתי בבסיס של לוחמים, אבל לא הייתי לוחם. אוקיי, וכשאתה מדבר עם ערבים, יש פה ערבים, כאילו פלסטינים, לא רוצה לצלם אותם, אתה נותן להם כבוד? ברור, למה לא? כמוני כמוך, מה? איזה דת? הודית. הודית. לגמרי? לא, חצי. חצי הודית, חצי טוניסאית. אוקיי, טוניות גם הודי. דווקא הוא הודי, אבל בסדר. אוקיי, הודי, גם שנינו. כבוד מאוד חשוב לעדה טוניסאית, אני מניח גם בהודו, אני מניח. אז השאלה זה למה לא נותנים לפלסטינים יותר כבוד? כאילו לפתור את הבעיה. לתת להם את הסכסוך בינינו. זה ברור שזה לא יפתור את הסכסוך, אבל... היית צריך להגיד לי לפני שזה על זה, ואז לא הייתי מסכימה. את לא מסכימה, כאילו... את יכולה להגיד מה שאת רוצה. מה זאת אומרת יותר כבוד? למי? לפלסטינים, הפלסטינים ממוצע, נגיד. למה אתה חושב שלא נותנים להם כבוד? הם מרגישים. הם תמיד ירגישו אבל. למה? כי כל מה שהם רוצים זה את המדינה הזאת, שתהיה שלהם. וזה לא קורה, כי אי אפשר. גם אנחנו פה וגם הם פה. צריך לחיות ביחד. אוקיי. ויש כאלה שחושבים שאפשר, ויש כאלה שחושבים שאי אפשר. אז תמיד יהיה את אלה שיגידו למה אין לנו יותר כבוד. כמו שיש יהודים שמרגישים שלא מכבדים אותם מספיק. תמיד יש את הצד הזה שמרגיש שהוא לא... רגשי, כאילו. נכון. אוקיי, אז זה עניין של רגשי. נכון. אוקיי. לגמרי. אוקיי, איזה עדה אתה? אני חצי טריפולטאי, חצי קפקזי. אוקיי, ואת? מרוקאית. מרוקאית. אוקיי, אצל המזרחים כבוד זה מאוד חשוב, נכון? אז למה, שאלה הבאה, למה אתם לא מכבדים את הפלסטינים יותר, או לתת להם יותר כבוד שאפשר להגיע לפתרונות? שיהיה לך יום טוב. ואתה לא רוצה לענות? שהם ייתנו כבוד, ניתן כבוד. שהם לא ירצחו, ניתן כבוד. אתה מרוקאי, נכון? מזרחי? מרוקאי גאה. כן, ברור, היית פנתר שחור. כבוד זה מאוד חשוב, בוא, נכון? אז למה הישראלים לא נותנים יותר כבוד לפלסטינים? הם נותנים, אם אתה רואה את ישראלי פוגש ערבי, הם מתייחסים טוב אחד לשני. אבל החיילים לא. כשיש הפגנות בעניינים האלו, אחד שונא את השני. לא, אני מדבר על נגיד החיילים או מה שקרה במהומות לפני במאי. היו יהודים שתקפו ערבים. כל דבר יש, פעם תוקפים מהערבים, פעם תוקפים מהיהודים. זה כולנו ככה. כל העולם. כל העולם, מה קושרים עם האמריקאים לא תוקפים אחד את השני? תוקפים. זה בגלל שאין לנו קרובים, לא קרובים יותר... זה פוליטיקה חזק. לא, אבל זה טוב. כי יש לו מאות אלפי תוקפים. את מרוקאית. נכון. כבוד זה מאוד חשוב, נכון? מאוד. מאוד. במיוחד למבוגרים. אוקיי, ברור. במיוחד למבוגרים. אוקיי, אז שאלה באה מחו"ל, ששואלים, אז אם מבינים בכבוד פה, כי מבינים בכבוד פה, זה מאוד חשוב, למה לא נותנים יותר כבוד לפלסטינאים? למה? זה מאוד פוליטי, וזה, תראה, אני חושבת שרק אנשים שיושבים מלמעלה, בפרלמנט... אני מדבר על החיילים או דברים כאלה, לא... מה יש לחיילים? אבל הם כמו אחים שם בצבא. נכון, לא, אבל למה החיילים לא נותנים יותר כבוד לפלסטינים? אני חושבת שאני ראיתי כמה פעמים, צפיתי, בשבילם כמו חיילים ערבים או יהודים הם אותו דבר, גם מפקדים, מכבדים אותם ממש, באמת, אין שום הבדל, ממש, הם בני אדם,
אין להם לא זנב, באמת, הם בני אדם. הפלסטינים בני אדם, את מתכוונת. גם בפלסטינים יש בני אדם. כן, דיברת על החיילים, הבנתי. אוקיי. אבל כמו אלה שמגיעים למדינה שלנו, שחיים איתנו, הם חיים ושווה, כן? Okay, so you could speak from the side, because you're going to have an opinion on this too. So you're Iraqi in origin, right? Half Iraqi, half Ashkenazi. Oh, half Iraqi and half Ashkenazi. Father Ashkenazi and mother Iraqi. Okay, but you understand in the Iraqi mentality, there's in the Arab mentality, there's honor. Honor is really important. I don't. We didn't really grow up with. Because we were mixed. No, but it's. But you didn't have any. More tabak. More generations. Okay, let's hear what he wants to ask. But the question is, because we know Palestinians, honor is so important to them. Yeah. Okay. But and people who are Mizrahi who understand that culture, why don't you have more understanding to their feelings of being dishonored by Israelis? I myself have understanding to their feelings, so I do, but not because I have roots from Iraq, just because I'm a person that understands With values. That other people can feel bad when they're growing up in concentrated areas and poverty and no hope. So Prosperity. I actually feel for them. But can you understand, I mean, you see there's like, I mean, you didn't grow up this way, but there's a lot of Iraqis and Moroccans and Syrians here who grew up in neighborhoods where everyone was Mizrahi, and so honor was very important. They understand that from a cultural perspective. It's under Israeliness and Ashkenaziness, it's gotten less, but what? Sorry? Right. It's true, right? But so my question is always about to the Mizrahim is always like, can't you understand their feelings of you are showing us dishonor? That's a major aspect of this. No? I don't know if it's the dishonor the Right. problem. I think it's more of the It's complicated because you don't trust them. And they don't trust us. I don't think it's the dishonor. I think it's more of the situation, which is it's a sad situation for them. It's not dishonor. It's Well, they have because of the Mahsumim, let's say. Yeah, so they say the checkpoints is it. An Arab Israeli once told me you don't. Up in our cities. Don't Hold on. Step. They said- We don't have any Mahsumim. yeah. Okay. The problem is Don't. No, I feel for them. I wouldn't want to see an old father waking up at 4 in the morning, going into the Mahsumim, and then standing there for hours to be checked by an 18-year-old soldier. But on the other hand, people are getting stabbed and bombed, and we have situations where we have to protect ourselves. So it's hard to have it מאוזן, איך אומרים? Balance. So I feel for them, but I don't know what would be the better option. See, I feel also bad for them, but I Hold on. Someone doesn't want to be filmed, so I have to skip. I say, okay, Yeah. I rather his daughter cried that her father woke up at 4 o'clock in the morning than my son being stabbed and I will cry. I rather him crying or his mother crying, not me. So this is the only situation. What can we do? Well, they would say, because you have the checkpoints, that's why they're stabbing. That's what they say. I don't believe that. We give them work. Actually, We give them parnasa. Actually, the checking. Hold on. Actually, the checking in the checkpoints has higher levels and lower levels. When there's less terror, the levels go down, and when there's more terror, the levels go up. It depends on the situation. So, it's like the chicken and the egg. What came first? But still, if there was less terror, I really honestly believe that they would have more easily ways to go through those borders. That's what Do you think they would end up having a country, or they would have full rights? I would hope for them, really. I would hope for them, but it has to be honest. It has to be really what they want, without wanting us dead, And for now, at least what their leaders say, they don't want to go and give up some issues that they're holding in order to get a better life.
so they're sticking with some issues that they won't release that are stupid, I think. Like what? What do you mean? Like territories in Jerusalem or Zchut HaShiva to bring back people. Why aren't they focusing on the people who are here to get them first a better life? But they're sacrificing those people and having them live a very hard life In Gaza. for these opinions or these the values that are up there. So that's why I feel. איזה עדה אתה? משהו מיוחד, אפגניסטן. מאוד אקטואלי היום. אוקיי, אבל אתה מזרחי. וכבוד זה מאוד חשוב, נכון? נכון. אז אם זה כבוד זה חשוב לך, למה אתם לא מראים לפלסטינים אותה כבוד? אני לא מראה לפלסטינים כבוד? אם יבוא פה פלסטיני, יטייל פה בארץ שלנו, אף אחד לא יפגע בו לרעה. כל עוד הוא לא עושה שום דבר. אני רוצה לראות אחד כמוני עם כיפה, סתם דוגמא, אם אני אלך עם כיפה, וייכנס לתוך אזורים פלסטיניים, אם אני אוכל לצאת משם בחיים. והערבים יכולים לטייל פה חופשי, יש פה הרבה ערבים שמטיילים פה, יש פה ערבים שיש להם פה עסקים, מכבדים אותם, מתנהגים אליהם יפה, בחיים לא ירימו להם קול, בחיים לא יריבו איתם. אם אני אכנס לתוך שכונה פלסטינית עם כיפה על הראש, אפילו לשכונה שהיא באזור ישראלי, בירושלים, הסיכוי שאני אמצא משם חי הוא נמוך מאוד. אני חושב שמי ששואל הוא מצביע על נגיד החיילים שבתוך השטחים הם לא מתנהגים יפה לפלסטינים. יפה לפלסטינים? כן. בוא נגיד לך. לא נותן להם מספיק כבוד. החיילים שלנו בארץ זה החיילים הכי הומניים בעולם. הם נותנים כבוד לכל אדם. הבעיה עם הפלסטינים שקשה מאוד לזהות שהם באים בתור אנשים שהם רגילים בעצם ופתאום שולפים סכין ודוקחים חייל, או שבחורה באה ומשחקת אותה בהיריון ופתאום בתוך הבטן שלה יש, זה לא בטן של הריון, זה בטן שזה בעצם משהו של חבלה או משהו כזה, והיא מבצעת פיגוע. זה מה שגורם לחיילים לחשוש להתקרב לפלסטינים ולפחד לתת להם לחיות חיים רגילים. במידה והפלסטינים לא עושים עלינו פיגועים ולא היו מנסים להרוג כל שני וחמישי ישראלים ויהודים, אני מאמין שהיה להם הרבה יותר חופש פעולה והיה להם הרבה יותר קל לחיות והיה להם הרבה יותר קל לקבל כספים שמגיע להם כספים והיה להם הרבה יותר קל לקבל גם זכויות יותר טובות. אני יכול להצביע לך פה על הערבים הישראלים שיש להם זכויות שווה ערך לכל אחד ישראלי, כמוני וכמו חברים אחרים שלי. הערבים הישראלים יש להם שווה ערך זכויות כמו היהודים, בדיוק בישראל. כי הם מתנהגים כמו שצריכים להתנהג, אפילו שהם לא עושים צבא ולא כלום, וזה זכותם. אבל לפי דעתי גם הם צריכים לעשות שירות לאומי. Thanks everybody who watches the Ask Project. It's really appreciated. I've noticed lately that the amount of views are low, contributions have gone down. It's the only way I'm able to do this project is from your contributions and sharing the videos. Please contribute. Go into the description below to see how. Guys, I appreciate so much that you guys watch these videos, like these videos, share these videos, and contribute. It's amazing. Thank you.